קרטר, יופי של כדור, פריטה! מפציץ את הסל! זו ארבע נקודות. גדול, פשוט גדול, שהוא פרייטר. חמש שניות, פרייטר נכנס, מסיים את זה עם סל. פעם שלישית גלידה, בפעמיים האחרונות לא הצליח. תומסון מחזיק את הכדור, בא עכשיו מסירה, וזה תומסון שקולע. חד שלו לגמרי. הולך עד הסוף, קייסי פרייטר עוצר, נותן את הכדור לצד השני, הנעת כדור, צוף, בן משה! שלוש נקודות הפועל אילת. ככה מסיים עם החצית, 48-35. חנוכי, 4 שניות, 3 שניות, אין כדור. מרקל בראון, עד הסוף, בראון, יש לו. חטיפה נהדרת. מרסל רגלנד, לוקח את הזריקה ל3, קולע! ג'ו רגלנד, 11 נקודות הערב. ל3, בום! איזה שלושה גדולה. 70-59. בראון לוקח זריקה קשה, אבל זה לא קשה למרקל בראון. זה ממש לא קשה למרקל בראון. לוקח זריקה, יש לו! ג'ו רגלנד, מאיפה? 18 עיבודים, זה המון. קרדיט גדול כמובן להגנה של אילת. הנה סל ועבירה. קייסי פרייטר. פלויד, בום, יש חילוף, רזי אלחיון ייכנס, בית הלחמי וליאור לובין מחליפים לחיצות ידיים, זה נגמר 177, לזכותה של הפועל אילת, גלבוע גליל, עם הפסד ראשון העונה, המאזן בין שתי הקבוצות עכשיו שווה.